צריך לזכור שההטרדה מינית היא לא רק אירוע בין שני אנשים. זה אירוע שמטלטל ופוגע בארגון כולו. בסך הכל אמרתי שהארגון לא ייתן מקום לי. למי? למי? למי את אמרת? את הפכת אותי לסוטה. אנחנו מעל 20 שנה בתחום. יש לנו הדרכה ייחודית שמעבירה עורכת דין, שזאת ההתמחות שלה, ביחד עם שני שחקנים שמציגים קטעי משחק. דיברנו קצת על סעיפי חוק, משהו דומה בקטע משחק. אתה לא יכול להיכנס לכאן. יהיה טלפון. אסור לי, העניין עדיין בבירור. קטעי משחק בעצם מעוררים לחשיבה מחוץ לקופסה. איך אני אסביר לילדים? את כועסת עליי? אני רותח עליכם. אני אעמיד אתכם פה אחד-אחד ואתם תצטרכו להגיד איפה אתם הייתם. יהיה כמו בית משפט. אנחנו חברים. את צריכה לתמוך בי. תגיד לי שאתה הולך ללכלך עליו או משהו, אה? היה לו גם איזו תקופה שהוא כל הזמן היה מסתובב אחריי במסדרונות, מריח את הריח גוף שלי, אומר, מה זה הריח הזה? זה מטריף אותי, זה ריח הגוף שלך, זה בושם, זה מה? הייתי בכנס בארצות הברית, והבאתי בושם לאשתי, והיה אחד ועוד אחד, אז הבאתי עוד אחד, והבאתי לה את הבושם. לא נעים לי עם כל הרמיזות האלה שלו. הוא מכין לי קפה של בוקר. הוא מדליק לי סיגריה. הטרדה בעיניכם דרך אגב, הייתה פה הטרדה? בסוף ההדרכה, הקהל יוצא עם תובנה מאוד ברורה, מה ההתנהגויות הנדרשות ממנו בסיטואציות המורכבות האלה. בארגון יוצא נזכר.